שלום לכולם, אני נטלי שמש, אני תזונאית קלינית במרכז המשולב לאבחון ולמניעת סרטן. והנושא שאנחנו נדבר עליו היום זה על מניעת סרטן דרך הצלחת. אז קודם כל, אני מניחה שלכולכם יצא לקבל מדי פעם בבאבא מייל או בפייסבוק, או פשוט לפתוח את הוויינט ולראות איזושהי כתבה מרעישה לגבי איזשהו מזון שינצח את הסרטן. קורה לכם? כל הזמן. לא מזמן קיבלנו את המייל שפרופסור הרברי העביר לי לגבי לימונים כתחליף לכימותרפיה ומניעת סרטן, רימונים, כל מיני סוגים של ואש שנמכרים במחירי סכומי עתק כמניעה וכטיפול, עשב, חיטה ומה לא. והשאלה שבאמת עולה, האם באמת כל הדברים האלה יכולים לעזור לנו למנוע את כל המחלות האלה? אנחנו ככה ניכנס ונראה דבר דבר לגבי תזונה מה הדברים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם. אז נענה על זה בסוף. אז על כמה לדעתכם אנחנו בכלל יכולים להשפיע על ידי שינוי של אורח חיים ותזונה נכונה על הסיכון שלנו לסרטן? מה נראה לכם? באחוזים. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אתם די לארג'ים, שזה נחמד. אנחנו מדברים על משהו כמו סביב ה-30% ניתן למניעה, שזה גם בעיניי אחוז מאוד מרשים ומאוד מאוד חשוב לחשוב על זה, כי סרטן זה סוג של מחלה כזו שבאמת נראה לנו שאין לנו יותר מדי מה לעשות, נכון? זה כזה נראה כמו איזושהי גזירת גורל, או שיש לך או שאין לך, ככל שתגלה את זה יותר מוקדם יותר טוב, אבל לא נראה שאנחנו יכולים לעשות משהו בידיים שלנו, ובהחלט מה שאנחנו מכניסים לפה ומה שאנחנו עושים עם הגוף שלנו יכול להשפיע על הסיכון שלנו ב-30%, זאת אומרת כשליש מהמקרים ניתנים למניעה על ידי מה שאנחנו בוחרים לעשות ביום יום שלנו. אז ככה בואו נראה את העולם שלנו ומה קורה איתו, אנחנו בעולם המערבי, ועם השינויים החיוביים שקרו לנו מאז התקופה הקדמונית, בעצם יש שינוי בסביבה שאנחנו חיים, בסביבה שהיא נחשבת לסביבה אוביסוגנית, אנחנו כבר נראה מה זה אומר. זה אומר סביבה מאוד משמינה, סביבה שיש בה המון מזון זמין, משמין, עתיר קלוריות, עתיר שומן, עתיר סוכר, מאוד מפתה. שגם עוקף, בעצם גם מבחינת ההשפעה על המוח שלנו, בעצם עוקף את ההיגיון וגורם לנו גם לאכול יותר. אני מניחה שאת כל המזונות והמשקעות האלה כולם מכירים באופן אישי במידה זו או אחרת. ואת הבחורצ'י כזה מהבופה שלה, הכל כלול, גם אותו אנחנו מכירים. בכל מקום מציעים לנו פשוט בואו ותאכלו ותוסיפו שקל 90 ותקבלו עוד איזה קציצת המבורגר לתוך הלחמנייה שלכם, אז למה שלא נגדיל? וגם כשאנחנו פשוט מזמינים במסעדה, המנה היא גדולה גם אם לא נגדיל. אתם יכולים לראות כאן השוואה בין גודל מנות ממוצע במסעדות של עכשיו ולפני 20 שנה. הגודל גדל פי 2, פי 3 אפילו, ועם הגודל גדלות גם הקלוריות. עדיין לא מצאו את הטריק שיגדיל את הגודל ולא יגדיל גם את הקלוריות. ולכן גם כשאנחנו הולכים וקונים איזשהו משהו במסעדה, או כשאנחנו קונים את הפופקורן שפעם היה קטנצ'יק והיום הוא דלי, אז אנחנו בכל מקרה גומרים את מה שיש בצלחת או בקרטון, ואוכלים יותר ממה שאולי תכננו. אז מה הקשר? זאת אומרת, כולנו יודעים שיש קשר בין השמנה לבין סוכרת, מחלות לב, לא חידוש המאה, אבל מה, אם זה קשור לסרטן? אז כן, עודף משקל והשמנה הם גורמי סיכון לסרטן מסוגים שונים, סרטן שד בנשים אחרי גיל המעבר, סרטן המעי הגס והחלחולת, רירית הרחם, ושת, קיבה, לבלב, כיס המרה ובלוטת התריס, ונראה שגם יש אולי קשר לסוגי סרטן נוספים. איך נדע? אם אנחנו בעצם נמצאים בעודף משקל, אז אנחנו יכולים להשתמש במדד המקובל ביותר היום, שזה מדד ה-BMI, מדד מסת הגוף. הוא קל מאוד לחישוב, עושים, מעלים את הגובה שלנו בריבוע, ואז מחלקים משקל חלקי גובה בריבוע. אתם רואים למטה דוגמה, אדם במשקל 70 קילוגרם וגובה 1.70 מטר, אז ה-BMI שלו הוא בעצם 24.2. כשמה זה אומר המספר הזה? אתם יכולים לראות בטבלה, וזה טבלאות שאפשר למצוא בקלות באינטרנט בכל מקום, כש-BMI שהוא מתחת ל-18.5 זה בעצם מצב של תת משקל, 18.5 עד 24.9 זה משקל תקין, ו-25 ומעלה בדרגות שונות, זה בעצם עודף משקל. כאשר מה שחשוב להבין זה שה-BMI לא לוקח כמה פקטורים מאוד חשובים בחשבון, בין השאר כמה שריר וכמה שומן. מהבחינה הזו שקיל אוניל ואליאנה יהיו בעודף משקל מבחינת ה-BMI, מן הסתם הם לא אנשים שהם בהשמנת יתר. ומכאן שיש גם עוד גורם חשוב שכדאי שנכיר, וזה איפה השומן הזה יושב.
אנחנו יודעים היום שבעצם שומן שנמצא באזורים שונים של הגוף, הוא לא מתנהג אותו הדבר. השומן שהכי מדאיג אותנו מבחינה בריאותית זה השומן שמתרכז באזור הבטן, שומן שעוטף את האיברים הפנימיים ונקרא שומן ויסצרלי. אתם יכולים לראות פה, אתם רואים כאן את השומן הזה? יש לנו כאן את השומן התת אורי, שממש אנחנו יכולים לראות אותו כאן מסביב לגוף, אבל בפנים יש גם עוד שומן. השומן הזה הוא שומן שהוא מפריש פקטורים דלקתיים, והוא בעצם קשור יותר לסיכון למחלות כרוניות. אז כדאי גם שנמדוד אותו. אנחנו לא יכולים לעשות מדידה עצמית של שומן ויסצרלי, אבל אנחנו כן יכולים לבדוק את היקף המותן שלנו. ואת זה אפשר לעשות על ידי סרט מדידה בבית, שפשוט מודדים בחלק הצער ביותר של המותן, ומי שלא יודע איפה החלק הכי צער של המותן שלו, פשוט, וזה קורה, אז אפשר פשוט לעטות טיפה את הגוף הצידה, להרגיש איפה יש לנו את הכפל, שם לשים את הסרט, או לעזר בבן או בת זוג שיעזרו לכם, ולסגור ולבדוק מה המטרה שלנו. ברור שה-BMI רצוי שיהיה בטווח התקין, מומלץ לנו מבחינת היקף מותן שאצל גברים זה יהיה מתחת ל-102 סנטים, ואצל נשים מתחת ל-88 סנטים. כמה זה משפיע? על פי נתונים של ה-NCI, שזה ארגון סרטן אמריקאי מאוד חשוב, הערכה היא שאם כל אדם יפחית את ה-BMI שלו באחוז אחד, שלמשקל ממוצע זה בערך קילוגרם, אז ימנעו כ-600,000 מקרי סרטן עד שנת 2030. שזה בהחלט בעיניי נתון מרשים כמה אנחנו יכולים לעשות שוב בשביל עצמנו. דבר נוסף זה באמת ביצוע של פעילות גופנית סדירה. ביצוע פעילות גופנית סדירה היא קשורה לסיכון מופחת לסרטן מסוגים שונים, כולל סרטן שד, מעיגה, שרירית הרחם וסרטן הרמונית מהסוג המתקדם. כאשר מדברים על בטח, סליחה. אני נכנסת לפעמים לאוטוסטרדות כאלה, אז אם כן, אז תעצרו אותי. על איזה פעילות גופנית אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על משהו, בעיקר על פעילות אירובית, עדיין לא עצרתי, על פעילות אירובית, שזה לדוגמה הליכה, ריצה, שחייה, אופניים, רצוי שזה יהיה 150 דקות לשבוע לפחות, ושזה יהיה בבלוקים של איזה 20 עד 30 דקות לפחות, אבל מי שממש רחוק לו והוא אפילו לא עושה פעילות גופנית, אל תאמרו נואש. זה לא אומר שאם תעשו 20 דקות לשבוע שאין לזה משמעות. כל פעילות שתעשו זה דבר חשוב, גם שמירה על אורח חיים פעיל זה דבר מאוד חשוב. זאת אומרת, לעלות במדרגות במקום להשתמש במעלית, ללכת ככל הניתן לאיפה שאפשר במקום להשתמש ברכב או לרדת תחנה קודם באוטובוס, למי שתל אביבי ונוסע באוטובוסים. בהחלט השמירה על אורח חיים שהוא פעיל היא גם דבר שהוא מאוד משמעותי וחשוב. אז אם כבר אנחנו בענייני חיות, אז להיות קצת פחות כאלה ולהיות קצת יותר כאלה, זה בהחלט המלצה. עכשיו, מה אוכלים? אוקיי, הבנו לא להיות שמנים ולהיות אנשים פעילים. מה אנחנו צריכים לאכול ומה המשמעות של האוכל שלנו על הבריאות ועל הפחתת סיכון לסרטן? אז קודם כל, דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, זה צריכה של שפע של פירות וירקות במגוון צבעים, שהיא קשורה לסיכון מופחת לסרטן ריאות, פה, גרון, מיתרי קול, ושת, קיבה ומעי הגס והחלחולת, ושוב, גם פה יכול להיות לסוגים שונים נוספים. ההמלצה היא לצרוך לפחות 5 מנות של ירק ליום, מנת ירק זה ירק בינוני, או 3 כפות של סלט לדוגמה, ובין 1-3 מנות של פרי ליום במגוון צבעים. הפירות הם יותר מוגבלים בכמות בגלל שבפירות יש סוכר. אנחנו אומרים משהו כמו 2-3 כפיות סוכר למנת פרי, ולכן רצוי להגביל את הכמות. רצוי לשלב ירקות טריים ומבושלים. אנחנו כבר נראה למה לשלב את המבושלים, כי הטריים אולי זה קצת obvious. ובהחלט לשים לב לנושא של הצבעים. כי פירות וירקות הם מספקים לנו סיבים תזונתיים, ויטמינים ומינרלים, אבל הם מספקים לנו גם חומרים מאוד חשובים שקוראים להם פיטוכימיקלים. זה בעצם חומרים שהם נותנים לירקות ולפירות את הצבעים שלהם, ויש להם השפעות נוגדות חמצון, והם קשורים לסיכון מופחת למחלות כרוניות שונות, בין השאר לסרטן. אז אנחנו נראה כמה דוגמאות. נתחיל בבית הקרוטן. בית הקרוטן הוא קרוטנואיד, הוא נותן את הצבע הכתום לכל מיני ירקות ופירות צהובים וכתומים, אבל הוא גם נמצא בירקות עם צבע ירוק עז, כמו למשל ברוקולי. גזר, דלעת, דלורית, טרד, מישמיש, דובדבן, שזיף, אפרסק ומלון כתום, כולם מקורות טובים לבית הקרוטן. הוא נוגד חמצון שהופך בגוף לויטמין A, הוא קשור לסיכון מופחת לסרטן ריאות, פה, לועה ובשת. אם אנחנו רוצים לשפר את הספיגה שלו, אז כדאי לבשל אותו.
אז מכאן החשיבות של כן לאכול גם ירקות מבושלים, ולהוסיף קצת שמן. אז אם אנחנו אוכלים לדוגמה איזשהו מרק ירקות שיש בו דלעת וגזר, אז אנחנו, ובדרך כלל יש שם איזשהו קצת שמן, או שאנחנו אוכלים את זה עם משהו שהוא קצת עם שמן, אז אנחנו בעצם משפרים את הספיגה של הבטא קרוטן. חשוב לציין שכאן גם נקודה מאוד חשובה שאולי תעלה בהמשך, אבל אני אגיד את זה כבר עכשיו, שתוספים זה לא תחליף לאוכל. חשבו בעבר שאם בטא קרוטן הוא טוב, הוא קשור לסיכון מופחת לסרטן ריאות, אז למה שהוא לא בעצם יפחית את הסיכון כתוסף? פשוט ניתן תוסף של בטא קרוטן. ולמעשה ראו שאנשים שהם, שבקרב מעשנים, נטילה של תוסף של בטא קרוטן דווקא קשורה לסיכון מוגבר לתמותה מסרטן ריאות. ולכן אנחנו לא ממליצים על זה כתוסף, אלא בעצם כחלק מהתזונה שלנו. עוד פיתוכימיקל מאוד חשוב ומוכר זה הליקופן. הוא בעצם קרוטנואיד נוסף, יש לו צבע אדום עז, הוא נמצא בעגבניות, במישמיש, גויאבה, אבטיח, פפאיה ושקולית אדומה. גם הוא נוגד חמצון, שמה שחשוב בעצם בנוגדי חמצון זה מוזרים להגן על התאים שלנו מפני רדיקלים חופשיים. הוא קשור לסיכון מופחת לסרטן מסוגים שונים, כשהכי מוכר זה הקשר שלו להרמונית, אבל הוא קשור גם לסיכון מופחת לסרטן ריאות, קיבה, שלפוחית השתן, צוואר הרחם ואור. גם הוא בבישול בתוספת של שמן הוא זמין יותר לספיגה, ולכן מוצרים כמו רסק עגבניות, זה בעצם מוצרים שיש בהם הרבה ליקופן, מקורות מאוד מאוד טובים. עוד פיתוכימיקלים, יותר לאט, צריך סלו מושן. אז זה האינדולים, אלה תרכובות גופרתיות שנמצאות בעצם במשפחת המצליבים, כרוב, כרובית, ברוקולי, קולרבי, צנון, קייל, שזה עכשיו כוכב עולה כזה שהגיע לארץ. במחקרי מעבדה הם נמצאו קשורים לעיכוב של התפתחות של תאים סרטניים, והצריכה של המזונות האלה קשורה לסיכון מופחת לסרטן גם, סרטן פה ולוע, מיתרי הקול, ושת וקבע. והאחרון, יש עוד המון, כן? אבל בחרתי את ההיילייטס. זה רזרבטרול, זה פוליפנול שהוא מצוי בקליפות של ענבים, ביין אדום, פירות יער. במחקרי מעבדה נמצא שהוא נוגד חמצון, יש לו השפעה אנטי-דלקתית, אנטי-אסטרוגנית, שהבנו ששוב, אסטרוגן יכול להיות גורם סיכון, והוא עשוי להפעיל אנזימי כבד שעוזרים בעצם בניטרול ופינוי של חומרים מזיקים. ולכן גם הוא בעצם פוליפנול מאוד חשוב ופיטוכימיקל חשוב. גם צריכה של דגנים מלאים וקטניות היא חשובה להפחתת סיכון לסרטן במערכת העיכול, כשדגנים מלאים זה כל הקבוצה של לחם מחיטה מלאה וכל מוצרי הקמח המלא, קוסקוס חיטה מלאה ופסטה מחיטה מלאה, קינוע, קוסמת, שיבולת שועל, בורגול, טירס. מבחינת קטניות זה עדשים, חומוס, פול, שווית, אפונה וגם סויה. אני רוצה להקדיש שתי מילים לסויה כי היא די ידועה לשמצה למרבה הצער. אז בניגוד למה שחושבים, סויה דווקא קשורה לסיכון מופחת לסרטן מסוגים שונים, כולל סרטן שד, הרמונית, מעי גס וריאות. ייתכן שהאפקט המסייע הוא בעצם דווקא כשמתחילים את הצריכה מגילאים מוקדמים. המחקרים שבעצם הראו איזשהו חשש לגבי סויה בעצם התרכזו קודם כל בחיות מעבדה ובתוספים ממש של אותם חומרים שיש בסויה שזה פיטואסטרוגנים, שזה לא אסטרוגן, זה חומרים צמחיים שיש להם מבנה דומה לאסטרוגנים, אבל הם לא משפיעים באותה צורה על רקמת השד ולכן הם לא מגבירים את הסיכון. למעשה גם נמצא שהיא מותרת לצריכה לנשים שניצולות סרטן שד ואפילו קשורה לסיכון תמותה נמוך יותר בנשים האלה בצריכה מתונה. כשצריכה מתונה כל הזמן שומעים את המשפט הזה ולא מבינים מה זה אומר, אז זה משהו כמו בין מנה אחת לשתיים ליום, כשמנה זה כוס חלב סויה או שליש כוס טופו או חצי כוס פולי סויה. נקודה נוספת חשובה מבחינת התזונה זה צמצום צריכה של בשר אדום ובשר מעובד, שהוא קשור לסיכון לסרטן המעי הגס, הרמונית, שד ורירית הרחם. הקשר הכי חזק, אגב בשר אדום הכוונה שלי לכבש, טלה ולבשר בקר כמובן, הקשר החזק ביותר הוא לבשר מעובד, נקניקים, נקניקיות, המבורגרים, קבאבים, כל מיני בשרים מוכנים כאלה, ולבשר שנחשף לטמפרטורות גבוהות, כמו בשר על האש, מנגל,
כל מה שאנחנו, אם מי שאוהב את הבשר שלו, well done, בעצם בבשר הזה נוצרים חומרים שקוראים להם אמינו היטרוציקלים, אלה בעצם חומרים שיש להם פוטנציאל מסרטן, ולכן מהם אנחנו רוצים כמובן להימנע. בנוסף, יש לנו בעיקר בבשר מעובד, יש לנו את הניטרוזמינים שהם חומרים שיש להם פוטנציאל מסרטן, וגם מהם אנחנו רוצים להימנע. וגם הברזל מסוג הם, שזה ברזל שהוא אופייני, בעצם הוא קיים רק בבשר, זה סוג של ברזל שהוא מחמצן מאוד חזק, והוא נמצא גם קשור לסיכון מוגבר לסוכרת ומחלות לב, אבל גם כנראה לסרטן על רקע האפקט הזה. לגבי מוצרי חלב, אז המחקרים חלוקים. יש מחקרים בעצם שמצביעים על זה שצריכה גם מוגברת של סידן, כולל ממוצרי חלב, קשורה לסיכון מופחת לסרטן המעי הגס. לעומת זאת, יש מחקרים שמצביעים על קשר לסיכון מוגבר לסרטן הרמונית, סרטן אשכים וסרטן שחלות. לגבי סרטן שד, אז המחקרים חלוקים. ובעצם מהפן הזה, בין השאר, אוניברסיטת הרווארד, שהמחלקה של התזונה שלהם היא בין החזקות בעולם, היא בעצם מצהירה שרצוי לצרוך לא יותר ממנה אחת עד שתי מנות ליום של מוצרי חלב, כאשר כמובן צריך להקפיד על צריכה של מזונות אחרים שמכילים הרבה סידן, כמו למשל כרוב לבן, שועית ירוקה, ברוקולי שהם מקורות טובים, מוצרי סויה, טחינה מסומסום מלא, שועית לבנה ועוד. כדי גם להוסיף תבלינים בריאים, כמו לדוגמה הקורקום שהוא הכי הכי ידוע, הוא גם נמצא כנוגד דלקת, נוגד חמצון ובעל השפעה אנטיסרטנית, הפחתה בעצם של התפתחות של מטסטזות, שזה בעצם גרורות של סרטן. כדי לשפר את הספיגה של הקורקום כדאי להוסיף גם קצת שומן וגם פלפל שחור שעוזר לשפר את הספיגה. ויש מקרים שגם יש טעם גם ליטול תוסף, אבל אנחנו לא מדברים היום על תוספים יותר מדי. בנוסף יש כל מיני תבלינים שנחקרים בתחום של מניעת סרטן, כמו למשל פלפל אדום, בזיליקום, קרי וגם שום. גם לצריכת הנוזלים שלנו יש משמעות, כאשר צריכת נוזלים מספקת קשורה לסיכון מופחת לסרטן בשלפוחית השתן. לגבי קפה ותה, שהייתה שאלה אם הם מגבירים סיכון, אז למעשה נמצא שאין איזשהו קשר לא לפה ולא לשם, למרות שיש כמה מחקרים מהשנים האחרונות שמצביעים על קשר בין סיכון מופחת למספר סוגים של סרטן שניתן לראות בשקף, בצריכה של תה ירוק. מצד שני, אם דיברנו על נוזלים ושתייה שכן טובים, אז כן מומלץ להגביל צריכה של אלכוהול. הוא קשור לסיכון מוגבר לסרטן בפה, לא המתארי קול, ושת כבד, מי גס וחלחולת, שד וייתכן שגם סרטן לבלב. כאשר מי שגם מעשן וגם שותה, עושה בעצם, מוסיף חטא על פשע ובעצם מגביר את הסיכון שלו, יותר מאשר תוספת ששניהם ביחד, זה בעצם השפעה סינרגיסטית, שהיא יותר ממה שהיינו מצפים אפילו מכל אחד בנפרד. ההמלצה היא להגביל את הצריכה לעד שתי מנות ליום לגבר, עד שלוש מנות לשבוע לאישה. מי שלא שותה, לא להתחיל. ומה זה מנה? מנה של אלכוהול זה פחית בירה של 330 מיליליטר, כוסית יין, או צ'ייסר של איזשהו משקה חריף אחר. זה בעצם תלוי באחוזי האלכוהול, משפיע כמה אלכוהול אפשר. גם לאיך שאנחנו מכינים ומאחסנים את המזון יש משמעות. רצוי קודם כל לצמצם צריכה של מזונות שהם עתירי מלח, מזונות כבושים, משומרים, מאושנים, כי צריכה של מלח שהיא מוגברת קשורה לסיכון מוגבר לסרטן קיבה. ורצוי להקפיד גם על יחסון נאות של המזונות שלנו כדי למנוע התפתחות של פטריות. כמו למשל בעיקר כל הדגנים והאגוזים, גרעינים, בוטנים, יכולים להיווצר שם בעצם עובשים שמפרישים אלפלטוקסין, שהוא בעצם טוקסין שהוא קשור לסיכון מוגבר לסרטן כבד, זה יותר אופייני למדינות מתפתחות, אבל חשוב לדעת את זה. וכאן טיפ קטן, לשים לב, קודם כל כדאי לקנות את האגוזים והבוטנים שלכם, כל הדברים האלה ארוזים, וגם לשים לב לטעם, רצוי שאתה, אם אתם מרגישים שהטעם הוא קצת לא טוב, אל תאכלו את זה, יש סיכוי טוב שיש שם איזשהו, שזה נגוע באיזושהי אולי פטריה, וכדאי מהדברים האלה בהחלט לא להתעסק. רצוי גם לצמצם צריכה של מזונות שנחשפו לטמפרטורות מאוד גבוהות, שוב דיברנו על המנגל על האש,
במיוחד מזונות בשריים, עופות ודגים, גם עוף בגריל, דברים מהסוג הזה, גם יש בהם את אותם חומרים מזיקים שדיברנו עליהם מקודם. עדיף להימנע מטיגון עמוק, צליה ומנגל, לעדיף בישול, עידוי, הקפצה ואפייה, שהם בעצם שיטות שבהם אנחנו יותר משמרים גם את הערכים התזונתיים, אבל גם בעצם מפחיתים את ההיווצרות של אותם חומרים מזיקים. בכמה נקודות הבנו מה לאכול ומה חשוב ומה כדאי, אבל איך בעצם זה בכלל משפיע עלינו? אז ראינו שבעצם המזונות הג'אנק פוד, המזונות הפחות מומלצים, יש בהם חומרים קרצינוגנים, חומרים שהם יכולים לעודד התפתחות של סרטן, הם משפיעים גם באופן עקיף על ידי זה שהם מעודדים התפתחות של השמנה. ההשמנה בפני עצמה היא גורם סיכון, כי היא גורמת לעלייה, היא קשורה בעלייה בעצם של הורמונים שונים, כולל אסטרוגן, גורמי גדילה כמו אינסולין, סטרס חמצוני ודלקת. המזונות הבריאים מכילים חומרים אנטי-קרצינוגנים, נוגדי חמצון, סיבים תזונתיים שבעצם עוזרים להניע את המזון בתוך מערכת העיכול, וכך מקטינים את החשיפה של הגוף שלנו למזונות, לחומרים מזיקים במזון. מעודדים אנזימים נוגדי סרטן ומסייעים במלחמה להשמנה, וכך בעצם הם עוזרים לנו באופן עקיף להפחית את הסיכון לסרטן. אז אם נסכם, בהחלט הדברים החשובים מבחינתנו זה לשמור על משקל גוף תקין, על ידי הקטנת גודל מנה, הפחתה של צריכה של מזונות, של באמת המזון המהיר, המזון עתיר סוכר, עתיר שומן וקלוריות, צריכה בעצם של יותר מזונות מן הצומח ביחס למזונות מן החי, וגם כאשר צורכים מזונות מן החי, אז להעדיף באמת מוצרים רזים, גם מוצרי חלב רזים, גם בשרים רזים, ושעשויים בצורה שלא בעצם חושפת אותם לטמפרטורות גבוהות. הקפדה על צריכה של נוזים, הפחתת אלכוהול, והקפדה על פעילות גופנית סדירה. ואם נחזור לבאבא מייל, אז באמת שאין מזון קסום ואין תחליף לדפוס המזון שלנו ולאורך החיים שלנו באופן יותר כוללני. אין דבר אחד שיכול, שאם אנחנו נאכל אותו או נשתה אותו, אז הוא בעצם יפחית לנו את הסיכון לסרטן. ומי שמבין את השקף הזה, אז בעצם החוקר פה אומר, אנשים, החוקר, המוכר, אנשים שלקחו את הגלולה המבוססת חמוצים האלה הזו לשלושה חודשים, לא פיתחו סרטן, ובסוגריים הוא אומר, במשך שלושת החודשים האלה. אז לא מרשים. תודה רבה.